היי לכולם, היום אני רוצה להראות לכם איך עובדים עם קי-פריימים, איך יוצרים אנימציה בבלנדר. עכשיו, זו התוכנה החדשה של בלנדר, בלנדר 3, ויצא בדצמבר. אני סוגרת אותה על ידי קליק שמאלי, ואני יכולה להראות איך עושים אנימציה לאיזושהי דמות או אפילו לקובייה. נתחיל מאובייקטים, מהקובייה. אז קודם כל, בוא נצבע את הקובייה. נלך לכדור חומרים, כאן מצד ימין למטה. נצבע אותה, נלחץ על ה-Base Color, צבע ורוד. עכשיו, צבעתי אותה בצבע ורוד ועדיין לא רואים שהיא ורודה. ומדוע? כי אנחנו נמצאים פה, כאן למעלה מצד ימין, זה כל מיני מצבי תצוגה. אנחנו כרגע תצוגה סוליד, שהיא בעצם מראה את האובייקט איכשהו קירות שלו. הראשונה היא תצוגה שנקראת wireframe, שלמעשה רואים את רק את הקווים. תצוגה השנייה היא סוליד, רואים את הקירות. תצוגה השלישית היא materials, חומרים, רואים את החומר. הנה, עכשיו אנחנו רואים את הצבע שהוספתי מקודם, רואים את הוורוד. ותצוגה רביעית היא תצוגת הרנדר, שפה אנחנו רואים את האובייקט במצב המוגמר שלו, מה שנקרא. נחזור לתצוגת חומרים. תצוגת חומרים, אנחנו רואים אותו עם החומרים, אבל עדיין לא ממש כמו, לא עם האורות והתאורה. למשל, אם נרצה להוסיף תאורה, אז לא נראה את זה במצב חומרים. נראה את זה במצב רנדר. אוקיי, אז עכשיו אנחנו, אחרי שיצרנו את ה... הוספנו צבע, בואו נזיז את הקובייה. הקובייה, אני מזיזה אותה על ידי מצד שמאל, אני לוחצת על הזזה. אני יכולה להזיז למעלה ולמטה, ימינה ושמאלה, וגם על המקלדת ה-OG לוחצת ומזיזה את הקובייה איך שאני רוצה. נניח אותה כאן במרכז הצירים. עכשיו אני רוצה ליצור אנימציה. אז שאלתם אותי איך יוצרים אנימציה, מישהו שאל אותי איך יוצרים אדם שהוא הולך. כמובן יש כל מיני אפשרויות ליצור אנימציה מן הקל הכבד, זאת אומרת, יש כל מיני סוגים. עכשיו, תלוי ברמת הידע, מי שצריך את זה למחשב, למשחקי מחשב, אז יש אפשרות ליצור דמות שהולכת או רצה, עושה פעולה כלשהי, בצורה מוכנה. יש את זה על ידי תוכנה שם שאפשר להוריד כל מיני דמויות וכל מיני תנועות שהדמויות עושות. וזה אני אראה לכם בהמשך, כנראה, כי אתם מבקשים. כרגע אני אראה אנימציה פשוטה על אובייקט, כדי להבין מה זה בכלל קי פרימים. אז קודם כל נפתח את האנימציה. האנימציה נמצאת... אפשר לפתוח אותה מפה מלמטה, אני לוחצת על הלחץ, מרימה, זה הטיימליין, וכאן זו האנימציה. יש אפשרות, אני סוגרת אותה, לפתוח אותה למעלה, אנימיישן לוחצת, ויש לי גם אפשרות כאן לכל מיני מסכים, שהמסך מתפצל ואני יכולה לראות מכל מיני צדדים. זאת אומרת, אם הקובייה אני אלחץ על G, נזיז אותה, אני רואה אותה במצב, כן? בוא נשים את זה על מצב חומרים. למשל, אני רוצה לראות איך הקוביה נראית מצד שאני מנסה, למשל, להעיר אותה בתאורה או לעשות עליה מניפולציה. זאת אומרת, אני יכולה לראות אותה בכל מיני מצבים שבקרוב יותר.